משלי שלמה בן דוד מלך ישראל. לדעת חכמה ומוסר, להבין אמרי בינה. לקחת מוסר השכל, צדק ומשפט ומשרים. לתת לפתאים עורמה, לנער דעת ומזימה. ישמע חכם ויוסף לקח, ונבון תחבולות יקנה. להבין משל ומליצה, דברי חכמים וחידותם. יראת אדוני ראשית דעת, חכמה ומוסר אבילים בזו. שמע בני מוסר אביך, ואל תיטוש תורת אמך, כי לוית חן הם לראשך, וענקים לגרגרותיך. בני, אם יפתוך חטאים, אל תווה. אם יאמרו, לך איתנו, נערבה לדם, נצפנה לנקי חינם, נבלעם כשאול חיים, ותמימים כיור דבור, כל הון יקר נמצא, נמלא בתנו שלל. גורלך תפיל בתוכנו, כיס אחד יהיה לכולנו. בני, אל תלך בדרך איתם, מנע רגלך מן נתיבתם. כי רגליהם לרע ירוצו, וימהרו לשפוך דם. כחינם מזורה הרשת, בעיני כל בעל כנף. והם לדמם יארובו, יצפנו לנפשותם. כן אורחות כל בוצע בצע, את נפש בעליו ייקח. חכמות בחוץ תרונה, ברחובות תיתן קולה. בראש הומיות תקרא, בפתחי שערים בעיר אמריה תומר, עד מתי פתאים תאהבו פתי, ולצים לצון חמדו להם, וכסילים ישנאו דעת? תשובו לתוכחתי, הנה אביע לכם רוחי, אודיע דברי אתכם. יעם קראתי ותמאנו, נטיתי ידי ואין מקשיב, ותפרעו כל עצתי, ותוכחתי לא אביתם. גם אני בעדכם אשחק, אל עג בבוא פחדכם. בבוא כשואה פחדכם, ועדכם כסופה יאתה, בבוא עליכם צרה וצוקה. אז יקראוני ולא אענה, ישחרוני ולא ימצאוני. תחת כיסנאו דעת, ויראת אדוני לא בחרו, לא אבו לעצתי, נעצו כל תוכחתי, ויאכלו מפרי דרכם, וממועצותיהם יסבעו. כי משובת פתאים תהרגם, ושלוות כסילים תאבדם. ושומע לי ישכון בטח, ושאנן מפחד רעה.